בשלב הזה אנחנו, כמו בכל שנה, אנחנו נציג את השחקנים החדשים, ואנחנו, כמו בכל שנה, נשיא המועדון יעקב שחר יעניק להם את חולצת מכבי חיפה. הראשון זה גויאם ממשה, בן 26, הגיע לנו לקריית שמונה. תודה רבה, גויאם, תפוס מקום. שים עליך את החולצה בגאווה, לתפוס מקום. השחקן השני שלנו, מספר 26, אני עושה את זה פחות טוב משכנר, דלי אמפולסקי, בן 23, הגיע ממכבי חיפה. דלי, תודה רבה. מספר 22 שלנו, השוער השני, בוז'אן שרנוב, Welcome to Israel. בן 25, הגיע ממכבי OFK בלגרד, תפקיד השוער, הוא סרבי. מספר 3, הגיע לנו מקרואטיה, יוריץ אבולייט. 25, מאיידו ספליט, בלם. וחוזר אלינו ל... פרק ב', אנחנו שמחים על החתימה שלו, המגן השמאלי, מספר 8, חיים אגרשווילי.